אף אחד לא יודע מה יקרה לילדים. אף אחד. הניסוי הוא קטן מאוד, מאוד מאוד. אם ילדים גם ככה לא מקבלים מחלה קשה, אז מה המשמעות של להוריד את המחלה הקשה בעוד 90%? אין מחלה קשה. זה מאוד מאוד נדיר. מצד שני, אתה בא ואתה עושה פרוצדורה רפואית לילד, למחלה שהוא לא הולך לחלות במחלה קשה, ואין פרוצדורה רפואית שעושים שאין בה איזשהו אלמנט של סיכון. מעבר לזה שלילדים קטנים, והניסוי הוא ניסוי קצר טווח, עברו כמה חודשים, מי יודע מה זה יעשה להם בעוד 10 שנים? אבל בכל זאת אומרים לך בראיית מקרו, המומחים, ואני מניח שגם אם ה-FDA יאשר, הוא גם מתייחס לזה, אתה רוצה חברה מחוסנת. זה לא רק שאלה של תחלואה קשה בקרב מבוגרים. זו לא עילה מספקת כדי לבוא ולתת מענה לחברה? לא, זו לא עילה מספקת, כי אתה לא תחסן את הילד בשביל להגן על סבא. אם סבא חשוף למחלה, תגן עליו. ואם 3 חיסונים שנתת לסבא עדיין לא מגנים עליו, אז בעצם החיסון פה הוא חסר תועלת. האישור של ה-FDA הוא אישור והוא לא המלצה. תזכרו שאתם לא לוקחים את הילדים, נותנים להם זריקה וקרמבו ושולחים אותם הביתה. צריך לדעת מה תופעות לוואי שיכולות להיות. אם משרד הבריאות יהיה שקוף ובאמת ייתן את כל הנתונים, זה יהיה משהו די חדשני, כי עד עכשיו לא ראינו את זה. לא לגבי תופעות לוואי, לא לגבי מי כן מת מקורונה ומי לא מת מקורונה, ובטח לא לגבי מספרי הילדים שחלו במחלה קשה. צריך להודות, המחלה הזאת היא לא מחלה של ילדים. והחיסון לא מונע מחלה, אלא מונע מחלה קשה. ולכן, כל התיאוריה הזאת של לבוא ולהגיד שאנחנו ננסה לקבל חסינות עדר, לא יכולה להתבסס על חיסון שגם מי שחוסן נדבק ומדביק.